במזמור קוף בתהילים, שנאמר שם, עבדו את אדוני בשמחה, בואו לפניו ברננה, דעו כי אדוני הוא אלוהים, הוא עשנו ולא נוח נעמו וצאן מרעיתו. עכשיו המילים המודגשות, בואו שעריו בתודה. תחשבו על השערים של הארמון, השערים של ההיכל, שלשם אנחנו רוצים להתקבל, שם מזומן לנו השפע, שם מזומנת לנו הפגישה שכל כך תועיל לנו. ואנחנו שואלים מה קוד הכניסה, מה צריך להקיש בשער, מה הסיסמה שצריך להגיד לשומרים. אז דוד המלך אומר לנו, בואו שעריו בתודה, חצרותיו בתהילה, עודו לו, ברכו שמו. איזה שיעורי בית. אז הרב שלום ארוש לקח את העניין הזה ועשה מזה מוטו, קרא לספר שלו שעריו בתודה, וכל אנשים שבאים לספר לו על מועקות בחייהם, אבל מועקות ברמה גבוהה. אני אמנם הזכרתי את זה פה על תחושת אי נוחות מסוימת שהייתה לי, וראוי לומר, זה לא מסוג הדברים שבאמת מעיקים ברמה הגבוהה. ברוך השם שפתרתי את אותו חסר נוחות נקודתי, אבל יש דברים, יש אנשים שחווים כאב רגשי אז, עם עוצמה רבה בחייהם, אם זה בהקשר של פרי בטן, או של זוגיות שאיננה, או זוגיות שישנה וכואבת, או בהקשר בריאותי, או בהקשר כלכלי, או בכל הקשר שהוא. והרבה הוא שיש לו שיטה, שהוא אומר במיוחד שבאים אליו עם כאב מאוד גדול בהיבט הזה, הוא אומר לאנשים עצה, אם אתם מסכימים, חצי שעה ביום להודות על הבעיה, ולא לבקש על פתרונה, לא לבקש על הסתלקותה. עכשיו, זה לא קל. עכשיו, מה הוא בעצם אומר? בוא תתיידד עם הבעיה, תטפח את האמונה שמקורה, מקורה זה הכוונה עם הפיק ב-A, המקור שלה, זה מריבונו של עולם, והיא נועדה לטובתך ולהצלחתך, והעניין הזה עצמו נועד להיות מאוד משמעותי עבורך, מאוד מבורך עבורך. עכשיו, יש אנשים שזה לא מתאים להם הדרך הזו. יש אנשים שנפתחו לזה, והוא כתב המון ספרים, הוא אומר, תדעו לכם, זה הספר שהכי, הכי, הכי אני מחזיק ממנו, ממה שכתבתי, שעריו בתודה. בואו לה, שאפשר להיכנס בשער על ידי תודה. וזה לא דבר של מה בכך. לקחת את הנושא המעיק, אתן לכם דוגמה, זוג שמחכה כמה שנים לפרי בטן, אז השיעורי בית זה להודות כל יום חצי שעה על זה שאין להם ילדים. זה בלתי נתפס, זה מעורר התנגדות. הוא כמובן מסביר את התיאוריה הזו בהרחבה רבה. עכשיו, הספר הזה יצא לפני כמה שנים, זכיתי גם לקנות אותו, הוא מעניין, נחמד, מנוקד ומומלץ. שבוע שעבר, הכרתי בחנות ספרים בירושלים, היה כתוב שם, יש שם ספר חדש של הרב ארוש, שקוראים לו בגן הניסים. הרב ארוש, לכל הספרים שלו קורא בגן, יש בגן התודה, בגן האמונה, בגן השלום, בגן השפע, כל ספר שדבר על איזה נושא, הוא קורא לזה גן. אז גן הניסים, אני קורא בקריכה מאחורה, אז הוא כותב, בספר זה אספנו 190 סיפורים על אנשים שאמרו תודה, על העניין המעיק שבחייהם, וזכו להמתקה גדולה, זכו לישועה גדולה בעניין שלהם.